כשאני משחקת עם הילד שלי, אני חוזרת להיות ילדה. העבודה שלי לא בדיוק 9-5. לא ממש משחק ילדים. מעולם לא תיארתי לעצמי שזה מה שאני אעשה בחיים. פשוט פותחת דלתות. סבא שלי נהג לומר שהחיים הם מה שאתה עושה מהם. כל אחד מאיתנו עולם משלו, ניסיון משלו. את שלי רתמתי לטובת חלום. החברים שלי חושבים שאני בשיווק. אוסף מידע חיוני למדינת ישראל. תמיד אני יודעת שיש על מי לסמוך. תמיד אני יודע שיש מישהו לצידי. העולם משתנה וצריך כישורים. אם כן, אני בטוח שכולכם קראתם הבוקר בדאגה את ראשי המוסד. אם אנחנו מדברים כבר על בית המשפט העליון, גם במוסד ראשיו כמעט כולם היו ממוצא אירופי. ככה קוראים לזה היום? אירופאים צברים. אירופאים צברים ואירופאים לא צברים, אבל בעיקר במבטא שאין בו חטא ועין. ולמעשה שבתאי טבת, פליישמן אומר, אני שואל עצמי. שבתאי שביט. שבתאי שביט. שבתאי טבת זה מישהו אחר. נכון, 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 סופר, עיתונאי. שבתאי שביט, אני שואל את עצמי איזה מדינה אני משאיר למנכדיי, ולא יודע איזה תשובה. תמיר פרדו, אנחנו צריכים מנהיגות שיכולה לנווט בין המשברים למחוזות נכונים, כי אני חושב שבישראל קרה משהו רע מאוד למנהיגות. ודני אטום, שהיה ראש המוסד בתקופת המתקפה המופלאה בירדן, אמר אנשים סביב... טוב, זה לא קשור, זה תמחוק את זה, מה זה רלוונטי? אוקיי, הרדתי. ומי היה אז ראש ממשלה? ונחום אדמוני כותב, הקרע בין מזרחים לאשכנזים רק הולך וגדל. אבל עוד התמונה היא פשוט כאילו מישהו שפך על האקונומיקה של... פליישמן. אגב, אני הייתי רוצה שיפתחו את המסמכים של המוסד והשבק באמת, לראות מה הם עשו ליריבים פוליטיים בשנות ה-50, אתה יודע מה? גם בשנות ה-60. מעניין. השבק לא רוצה. תראה, יש איזו תפיסה מאוד מעוותת של ראשי מערכת הביטחון לשעבר, וגם של אנשים שבלעת מראיינים אותם כל פעם, כאילו בגלל שאתה היית איזה ראש מערכת ביטחון, אז אתה יכול להטיף לנו על הכל. זאת אומרת, אתה גם יותר מוסרי מאיתנו, אתה גם צריך... אתה מבין איך נעלי מדינה. זה הרבה יותר עמוק, פליישי, זה אתה יותר. אתה בטח מבין יותר מכולם ויודע יותר טוב מהבוחר הישראלי מה טוב לנו. אני חושב שזה בעיקר לא מוסיף להם כבוד, וגם לא לארגון שהם עמדו בראשו כבוד, אבל יש לי הצעה בשבילם. אם המצב כזה אנוש, בואו נקצץ מחצית מהפנסיה התקציבית שלכם. זה רעיון. זה שבט. זה שבט שבא מהבית עם אג'נדה מסוימת, עבר דרך כל הצינורות הכי טובים בציבוריות הישראלית, קיבל פרנסה יפה, קיבל פנסיה יפה, ועכשיו הוא חוזר לשבט של עצמו. זאת גניבת דעת. הם לא יודעים יותר טוב משישה אינסטלטורים שישבו בבית קפה, או מאבא שלי והחמישה חברים הצבאים שלו לשעבר בדימוס, שגם להם יש אינטליגנציה יותר מכל השישייה הזאת. מה זה הזלזול הזה באנשים ש... רגע, שנייה, אנשים שמזלזלים בנשים. הם אומרים את דעתם. יש גם אנשי מוסד שיכול להיות שאפילו הם שמאלנים, יש גם כאלה, והם אומרים את דעתם. אפשר להתווכח עם הטיעונים ועם כל הדברים האלה, אבל להפוך אותם לאנשים שהם... זה גניבת דעת, יריב. מה זה גניבת דעת? הם אומרים את דעתם. זה גניבת דעת. לא, הם מתהדרים בזה שיש להם סודות מדינה, והם ראו מה שאתה לא ראית. אני לא חושב שמישהו מתרגש מהעניין הזה. והם מודרגים נורא. אני חושב שזה לגיטימי, וזה לגיטימי בדיוק כמו שהיו יכולים להיות אולי ראשי מערכת ביטחון שחושבים דברים אחרים ואומרים יש לנו ראש ממשלה נהדר ואנחנו תומכים בו, למשל. ולכן אני אומר בעניין הזה, צריך להתמודד עם הדברים, צריך לתת להם את הכבוד שמגיע להם, בכל זאת היו ראשי מוסד במדינת ישראל, וכן, הם כנראה פוזיציה. אני אגיד לך למה אני לא נותן, בגלל שהם באים מפוזיציה וגונבים את הטייטלס שלהם כדי שאנחנו נשתכנע שמשהו רע קורה פה, לי אין כבוד. דני אטום אומר, אותי מדהיגים ההשתלחות בשומרי הסף. אני זוכר שדני אטום היה אלוף פיקוד מרכז שרבין אמר, בלי בג"ץ ובלי בצלם. בסדר, קלמן, חוסר המעש בתחום המדיני. עכשיו, לדעתי, אנחנו שמענו רק אתמול, ראשי המוסד אולי לא יודעים, אבל כל אירופה באה לראש הממשלה כדי להתייעץ איתו בכל מיני נושאים. להגיד שיש חוסר מעש ב... אני חושב שהוא התכוון לתהליך השלום, ותסכים איתי שאין תהליך כזה. תהליך השלום. אני כדרכי אהיה פה על קו האמצע. כן, בכל זאת. מצד אחד, יש לי הרבה הערכה על אנשים, על מה שהם עשו לטובת המדינה, ואני לא מזלזל בהם, ועשו, והרבה שנים והכל. מצד שני, תשמע, רשימות הגנרלים שהסבירו לנו שאחרי ההתנתקות לא היו טילים, ושאחרי אוסלו יש שלום, ושהכי כדאי לרדת מרמת הגולן, הן ארוכות מאוד, ולכן צריך להעריך אותם על מה שהם עשו, ולדעת שהם לא יודעים יותר מאף אחד אחר להעריך מה קודם, מה יהיה בעתיד.
נזכרתי היום וחיפשתי בגוגל כדי להיות בטוח איך עקיבא אלדר פעם לעג, ואני לא לועג, אבל מזכיר את זה לשבתאי שביט, ששלוש וחצי שנים לפני שאבו מאזן נבחר לתפקידו, אמר שאבו מאזן ייבחר לתפקיד אחרי ערפאת, רק ששומרוני יהיה נשיא מדינת ישראל, אז הם גם טועים לפעמים. קלמן, רשימות הגנרלים מימין שאמרו שאפשר לנצח את הטרור, היא גם ארוכה לא פחות, ואנחנו רואים שהם לא הופכים את הטרור, רק באמצעות...